colonialism. Oh my god. האם ישראל is a colonial power? אם זה colonialism, מה שקורה פה? אוי, איזו שאלה גרועה לשאול אותי. אני חושבת שלא. אני חושבת שהמניעים של קולוניאליזם זה איזשהו רצון להרחיב את השטח שלך, לשלוט בעוד עמים אחרים, בשטחים אחרים, סוג של ניצול במשאבים שיש למקור החדש לתת לך. אני חושבת שמה שקורה פה זה סוג של פאק מהמערכת, כאילו בסה, ונוצר מצב בו יש חלקים שנמצאים תחת סמי שליטה, סמי אוטונומיה, כאילו זה הרבה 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 יותר מורכב ולא נראה לי מגיע משום מניע קולוניאליסטי, אלא ממציאות שהיא נורא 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 מורכבת, ונורא קל לנו לקרוא לזה כיבוש וקולוניאליזם, כי זה הטאגים שאנחנו מכירים. אבל אין טאג מתאים למה שקורה פה עכשיו, אחרת לא היה לנו גם אנשים שהם אומרים שהכיבוש הוא שלילי או שאין כיבוש, הרי יש פה משהו שהוא אחר, אז קולוניאליזם זה לא. Do you think that what Israel is a colonial state? No, not really. Okay, why? I believe we belong here. I believe this is our place. You believe what? I believe this is our place. I believe this is my home. אתה יודע מה זה קולוניאליזם? קולוניאליזם? מה הפירוש בעברית? לא יודע, אין ממש מילה. קולוניאליזם זה כמו שהאנגלים כבשו את אמריקה או את אפריקה והם הקימו שם מקומות שהם גרים והם שלטו על כולם שם, נגיד באפריקה או באסיה. אז השאלה זה אם ישראל זה. מה, שכבשה? כן, שהיהודים כבשו. לא. למה? למה? מכיוון שהם היו פה עוד לפני זה. אתה מאמין בתנ"ך? אני אישי? לא. כן. אז אני כן. אוקיי, אז זה הסיבה. הסיבה, כן. ועוד גם קיבלנו אותה בזכות ולא לקחנו. אתה יודע מה זה קולוניאליזם? מה? קולוניאליזם. מה זאת אומרת? אתה יודע מילה קולוניאליזם? אוקיי, קולוניאליזם זה כאילו שעם כובש עם אחר, כאילו הולך למקום אחר, כובש אותם, נגיד האנגלים, הם הלכו לאמריקה, כבשו. תחנה בדרך. מה? והם גרים שם ושולטים על הכל. האם ישראל זה קולוניאליזם? האם זה? למה לא? למה לא? כי היא לא כובשת. היא לא כובשת אותם, היא שולטת. יש אנשים ערבים טוענים שכן. שהם היו קודם והיהודים באו וכבשו. אנחנו היינו קודם. אוקיי. זה הסיבה? כאילו, למה לא? האבות אבותינו היו קודם. אתם יודעים מה זה קולוניאליזם? מה? קולוניאליזם, כן. האם זה ישראל קולוניאליזם? לא. למה לא? למה לא? כן, להסביר לעולם, למה לא? להסביר לעולם למה לא? כי אני אתן לך את הדוגמה שלי, בסדר? אני דור רביעי בארץ. כשסבתא שלי, רב סבתא שלי הגיעה לפה. מאיפה? היא הגיעה מרוסיה. היא הגיעה הנה כי זה היה הבית הלאומי שהיא ידעה לעם היהודי, למרות שעוד לא הוכרז היום. אבל אבא שלה היה רב, וכל הזמן היא אמרה, לשנה הבאה, איפה? בירושלים. אז היא חזרה לירושלים. גירשו אותנו מפה 2000 שנה, חזרנו. אבל דרך אגב, כל 2000 שנה היו יהודים בארץ ישראל. לא רוב, אבל היו. אז חזרנו. אז אנחנו לא קולוניאליזם, זה הבית שלנו. טוב, קולוניאליזם זה כאילו ש... וואי, איך אני אסביר את זה? טוב, אני אשאל אותך משהו אחר. בעברית? אוקיי, נו, תסביר. קולוניאליזם זה אנשים מבחוץ למדינה שבאים וכובשים ולוקחים את המדינה. כאילו שנגיד שעכשיו באו צרפתים, דרך כוח צבאי נגיד, ולקחו במדינת ישראל ושמו פה צרפתים. זה המושג פחות או יותר.
השאלה זה האם ישראל קולוניאליזם זה זה. תשמע, מה שאני מבין שכל הצרפתים שבאו, לא הצרפתים, ישראלים, היהודים. הישראלים היהודים, הם אומרים שאנחנו כך. שכאילו זה מה שאנחנו עשינו, שיהודים באו ולקחו. לקחו מהערבים. למה לא? מה להגיד להם? כי אני נולדתי בישראל מילדותי ואני יודע שהיהודים נמצאים. מה? יש אנשים, אני מכיר אותם שהיו זקנים בגיל 90, אמרו שאנחנו נולדנו פה. אז יש יהודים צברים. היה יהודים, לא שאין אלא היה יהודים. היה יהודים, היה פלסטינאים, היה הכל היה. Colonialism. You know what that word means? Yes. Is Israel a colonist, a colonial state? I don't think so. Why? I'll tell you why. Because Israel didn't, from the beginning, Israel all the time has roots in Israel, in the Bible and everything. And then when she came to Israel, there wasn't really a state here. There were people, there were Jewish people and there was Arab people. So they built a country, but there wasn't a country here before. There was Palestinian in here, as well as Jewish people. And we could have built everything together. The UN decided to divide Israel into two parts. Some Israel said yes and the Arabs said no. But maybe if they would have said yes, the situation was different. If the Arab side had said yes, you mean? Yeah, if they would say yes to the UN solution. But in 48, the government, who was a Jewish government, took over lots of lands that were Arab before. Yeah, it took land, but the question is how it took land. Some, for example, some Arabs ran away because their leaders told them, run away now, come back later. That's what the leader told them, and they did it. In some places there was, I don't know the word in English, girush. Exile, like actually expelling them, Yeah, sorry. that was part of, it was girush, it was, some of them just ran away. And in many other countries when there is a war or conflict, this is what happened. And it's not colonialism. Colonialism is a different solution. It's a different situation than what happened. Israel, is it a colonial state? Is this colonialism? Define colonial. Good question. People coming from somewhere else, so people outside would say we all came from Poland and we conquered this land to rob it of its resources and it's just to steal the land. No. On behalf of on behalf of the British. Sorry, that's also another one. Sure. I actually learned that. I'm not as old as I might look, even though I shaved, so I look pretty young. I learned that not quite long ago, in high school. We didn't take the land from the British. We thought No, from the Palestinians. Yeah, from the Palestinians. Same thing for some people. Right. People think that Palestinians are war and still are cooperating with British, which they aren't really. So people say that we stole it. We didn't really steal it. We got. We asked the United Nations to give us permission, and they gave us permission. We declared ourselves independent country, which led us to legally have the country under our name of Israel. I'm no huge supporter of Israel. I wish to move out myself, but if we look at it this way, if we look at it the right way, Israel was not stolen from anyone. It was legally. Well, they will say that this was a Palestinian land, that the Jews for no reason came here from Poland and Russia to steal the land from the indigenous people. So about that as well, I'm no huge believer in the Bible, nor am I a huge believer in the Palestinian. I'm somewhere beneath the middle. I'm nowhere on the chart, you would say. I don't believe in the Torah. I don't say that we've been promised a land. So then why here? Why here? I don't know. I honestly do not know. Okay. But But you're here. yeah, I'm here. Not my choice. Okay. You guys,
to help support me, if you guys could go down and click on the Patreon link and just donate $1 a month, only $1, I'd be able to get to further places, be able to rent a car, to get to villages and areas of both Israel and Palestine that I'm normally not able to get to with public transportation. $1 a month would help me get to so many incredible places.